של סוף ימי הבית הראשון. עכשיו, העצים מונחים כאן, קיץ וחורף, זרוקים כאן, כולם יודעים על זה. כל ממצא ארכיאולוגי אחר שיש חרס מלפני 200 שנה שומרים עליו מכל וכל, אבל זה מונח כאן כאבן של ההופכין. חלק מן העצים בזמנו נקנו על ידי יהודה עציון והם נמצאים עד היום באופרה, באזור התעשייה באופרה. לפני שנתיים סיפרו לי החברים שחלק מהנוער של האופרה התלהב מהם מל"ג בעומר, אבל יהודה אמר לי שרוב העצים עדיין במקומם עומדים. הוא מחכה למישהו שייתן כסף כדי לעשות את הבדיקה הזאת, כנראה היא בדיקה מאוד מאוד יקרה של הגיל של העצים. אבל תחשבו, זה ממצא מאוד מרגש, זאת אומרת, יש פה שרידים של עצים, שוב, אלה לא נבדק גילם, אבל ארזים וברושים, שלפחות חלק מהם הם בוודאות מבחינה מדעית עם לפני 2700 שנה, מצוף בית ראשון. זה אחד הממצאים, כששואלים את עצמנו, אילו שרידים יש עוד ששייכים לימי הבית הראשון, זו דוגמה מצוינת לעניין הזה. אז זה בעצם מה שאפשר לראות כאן. אני רק אגיד עכשיו משהו שקשור גם לחנוכה, אבל דיברנו על זה גם בשיעורים, שבעצם יש פה יחס בין טהרה לבין תשוקה, שמחנה לוויה הוא מחנה שהמדרגה שלו היא מדרגה של לוויים, מדרגה של מחנה לוויה, והלוויים דרגתם היא טהרה, כי סתם לעבודה היא על ידי טהרה, והעבירו טהרה כל מיני.